פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שופטים, היא הפרשה הראשונה מתוך ארבע פרשות שקוראים בחודש אלול. בכל אחד ואחת מהפרשיות יש רמז לענייני עבודת החודש. אנחנו נעסוק בעזרת השם בנקודה אחת בפרשה הזו, וטרם החילון ובסייעתא דשמיא נעמוד על דברי הטור באור החיים סימן תקפ"א. מביא הטור את דברי הפרקי דרבי אליעזר בפרק מ"ו. כותב הפרקי דרבי אליעזר: בראש חודש אלול אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עלה אלי ההרה, שאז עלה לקבל את הלוחות האחרונות, והעבירו שופר במחנה. משה עלה להר שלא יטעו עוד אחרי עבודת גילולים, והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר, שנאמר עלה אלוקים בתרועה. לכן התקינו שיהיו תוקעים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה. מביא הטור את דברי הפרקי דרבי אליעזר, והטור מתייחס לגבי תקיעת שופר של ראש חודש אלול. ממשיך הטור ואומר: וכל החודש גם כן תוקעים בשופר. זה לא נוגע למה שמשה רבינו עלה להר. תקיעת החודש הזה, אומר הטור, זה כדי להזהיר את ישראל שיעשו תשובה, שנאמר: אם ייתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו. התקיעת שופר של ראש חודש הוא נועדה לעשות מעין מה שהיה במדבר כשמשה רבינו עלה להר, אז תקעו את התקיעה כדי שלא יתבלבלו, כפי שהיה בזמן שמשה רבינו עלה להר בלוחות הראשונות. אבל התקיעה של כל החודש מבית אלול ועד סוף החודש זה סוג תקיעה אחרת, אומר לנו הטור. זה כדי להזהיר את ישראל שיעשו תשובה. סיבה נוספת הוא מביא, הוא כדי לערבב את השטן. וכן נוהגים באשכנז לתקוע בכל בוקר וערב אחר התפילה. הוא מביא מנהג שתוקעים גם בבוקר גם בערב, וישנם חסידויות, נדמה לי בן הדבורנה, נוהגים לתקוע במנחה. כך נוהגים. אבל כך מביא כאן הטור, שנוהגים לתקוע בוקר וערב. הבא, כשהוא מביא את דברי הטור, הוא מנסה לבאר את דבריו של הטור ולהסביר את דבריו. הוא כותב שהתקיעה הראשונה באה בראש חודש אלול, היא באה כדי להזכיר שמשה רבינו עלה להר. הוא אומר: אמנם לא היו צריכים לתקוע בשופר, אפשר היה להעביר את זה בקרוז, שכולם ידעו שהיום משה עלה, אבל היה עילוי לקדוש ברוך הוא בתקיעת שופר הזה, שנאמר עלה אלוקים בתרועה. כותב הטור בהמשך, הבך בהמשך, שהסיבה שאנחנו תוקעים במהלך החודש, כפי שמביא הטור, זה הסיבה שנועדה לחזרה בתשובה. אומר הבך: אם זה נועד כדי להחזיר את העם בתשובה, אז למה לא תוקעים בעשרת ימי תשובה? למה התקיעות מפסיקות בראש השנה ולא ממשיכות הלאה? אם הסיבה היא כדי שיחזרו בתשובה, היו צריכים לתקוע גם בעשרת ימי תשובה. אומר הבך: שלזה כותב הטור שהסיבה שתוקעים במהלך החודש זה כדי לערבב את השטן. זה לא רק הסיבה של תשובה, כי אם זה היה רק הסיבה של תשובה, היו תוקעים גם בעשרת ימי תשובה, אומר הבך, אלא הסיבה היא סיבה נוספת גם לערבב את השטן. אומר הבך: אם זאת הסיבה, אז אולי היה מספיק לתקוע רק שלושה או ארבעה ימים לפני ראש השנה, גם בזה מערבבים את השטן, למה צריך לתקוע את כל החודש? אומר הבך: לכן יש שני סיבות. מסיבה זו כותב הטור את שני הסיבות, גם בעניין של תשובה. אז אם היה בעניין של תשובה בלבד, אומר הבך, אז היו תוקעים גם בעשרת ימי תשובה. אז מביא הבך סימן ביאור נוסף, שלכן הטור כותב שלכן תוקעים גם על ידי לערבב את השטן, וזה לא שייך כבר בעשרת ימי תשובה. כך מנסה הבך להסביר את דברי הטור. בסיומו של דבר, כשהבך גומר לסיים את דברי, לבאר את דברי הטור, כותב הבך כך: איכא אסמכתא, והאסמכתא היא מהפסוק אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול,
וסופי תיבות 10 פעמים, 4 פעמים י' זה 40. כנגד 40 יום שמראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, כי באילו 40 יום התשובה מקובלת להיות ליבו קרוב אל דודו בתשובה, ודודו קרוב לקבל התשובה מאהבה. ושמח לזה את המקרא שכתוב, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, ראשי תיבות אלול. עד כאן דברי הבך לבאר את התור. במפרשים שמביאים את דברי הבך, אומרים המפרשים שהבך רצה לרמוז לעבודת חודש אלול שהיא שונה מעבודת ראש השנה. במזמור שאנחנו אומרים לפני התקיעות, המזמור למנצח לבני קורח מזמור, המזמור הזה יש שם פסוק, עלה אלוקים בתרועה השם בקול שופר. אומרים המפרשים שהבך רוצה לבאר לנו ששונה תקיעת השופר של ראש השנה מתקיעת השופר של חודש אלול, שתקיעת השופר של ראש השנה זה תקיעת שופר של דין, שנאמר עלה אלוקים בתרועה. אלוקים זו מידת הדין, ולכן נאמר עלה אלוקים בתרועה, כי תרועה זה השם של ראש השנה. בתורה לא מופיע שם אחר לראש השנה, רק שם תרועה, או יום תרועה או זיכרון תרועה. ולכן עלה אלוקים בתרועה, כשהכוונה ליום הדין, זה ראש השנה. מה שנאמר בפסוק לאחר מכן, השם בקול שופר, הכוונה היא לחודש אלול. חודש אלול שם הוויה, הוא כולו חודש של רחמים. אין בו דין, זה חודש של אהבה, שהקדוש ברוך הוא ברחמיו ואהבתו את בניו, נתן לנו את החודש הזה כאפשרות לבוא ולהתקרב אליו, כמו שלומדים את זה מהפסוק, אני לדודי ודודי לי. כותב החיי האדם בכלל קוף למד ח' שהיות והימים הללו, שאחרי החלו מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, היו ימים של מחילת אבונות, הקדוש ברוך הוא הסכים לוותר על חטא העגל, למחול על חטא העגל, ומשה רבינו ירד עם הלוחות השניות ביום הכיפורים לאחר שהוא בישר לעם ישראל שהקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל. כותב רבינו בחיי, סליחה, כותב החיי האדם, הפך להיות החודש הזה לחודש שהם ימי רצון לדורות. החל מהתקופה של משה רבינו ועד התקופה עכשיו, החודש הזה הוא חודש של רחמים בפני הבורא, ובכל שנה ושנה, כותב החיי האדם, מתעוררים הרחמים מלמעלה והם ימי רצון. בגאון מבילנה, בליקוטים על ספר יצירה, כותב הגאון מבילנה, החודש אלול הוא חודש שכולו רחמים. החודש הזה התייחד בכך שהוא חודש של רחמים, והזוהר הקדוש כותב שהפסוק אני לדודי ודודי לי מסתיים במילים הרואה בשושנים. אומר הזוהר הקדוש שבשושנה ישנם י"ג עלים, 13 עלים יש בשושנה, כדי לעורר 13 מידות של רחמים בחודש אלול. ולכן אומר הארי הקדוש, תקנו לומר את המזמור, מזמור כ"ז בתהילים, לדוד השם הורי ואישי, מדוע תקנו את זה לומר לבני עדות המשכנז? בני עדות המזרח אומרים את זה כל בוקר, בני עדות אשכנז אומרים את זה בוקר וערב, כמו שכותב הארי הקדוש, כי במזמור הזה, כותב הארי, ישנם 13 שמות הוויה. יש כאן 13 שמות הוויה, כותב הארי, והם כנגד 13 מידות של רחמים, כי מראש חודש אלול נפתחו י"ג מקורות בשמיים, י"ג מיכלין דרחמין, ומתגלים ומאירים למטה. כותב הארי הקדוש, ואדם שאומר את המזמור הזה לדוד השם הורי ואישי מראש חודש אלול ועד לאחר שמחת תורה ערב הבוקר והיום ביומו, מובטח שמוציא שנותיו בטוב ויערב לו, ואפילו גזרה רעה כתובה על האדם מן השמיים יכול לבטל. הוא מעביר מעליו כל המקטרגים מרן טריסין, הוא מבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות, ויוצא בדין וזכאי בדין, ועל ידי זה יכריע את כל המקטרגים. דברי הארי הקדוש לבאר מה זה המזמור שאנחנו אומרים בוקר וערב לדוד השם הורי ואישי,
שמופיע בזה י"ג פעמים שם הוויה. מה? בארי הקדוש. המקום בארי הקדוש? בליקוטים. בליקוטים על התפילה. במגלה עמוקות, באופן קוף זין, מגלה לנו מגלה עמוקות, שהחודש הזה, שכפי שאמרנו שהוא כולו רחמים, נלקח מידו של עשיו והוא עבר לחלקו של יעקב. אלה דברים שקשורים לתורת הנסתר, אבל בכל אופן קצת לטעום כדי שנבין מה נעשה כאן. כולנו מכירים את דברי חז"ל במדרש, שיעקב ועשיו חילקו ביניהם את העולם הזה והעולם הבא. יעקב לקח את העולם הבא, עשיו לקח את העולם הזה. זה דברים מפורשים שכתובים בתנא ואליהו. בזוהר בפרשת יתרו כתוב שכפי שם שהם חילקו את העולם הזה והעולם הבא, כך הם חילקו ביניהם את החודשים בשנה. הזוהר מביא דבר אחד, והמגלה עמוקות הולך עם הקו של הזוהר, אבל מביא דברים נוספים. כותב המגלה עמוקות: יעקב לקח ניסן אייר סיוון. ניסן כנגד אברהם, אייר כנגד יצחק, סיוון כנגד יעקב. וסיוון מזלו תאומים, לקח אותו יעקב, זה קבלת התורה. והיה ראוי לעשיו לקחת שלושה חודשים. ומה השלושה חודשים שעשיו לקח? תמוז, אב, אלול. וסימן, זרח מסעיר למו, הופיע מהר פרן ועתה מרבבות קודש. ואלה ג' החודשים הרמוזים במילה עתה. עתה זה ראשי תיבות אב, אלול, תמוז. זה עתה מרבבות קודש. ונלקח האלול מידו של עשיו לגמרי, והוא בסוד האויב תמו חרבות לנצח. וגם תמוז, כותב המגלה עמוקות, תמוז ואב איתיו ידמיני, ולא ניתנו לו רק חפאה לפיום של בין המצרים. וחודש אלול ניתן לו לישראל לעשות בו תשובה. ורצו בלק ובילם לקחת את חודש אלול חזרה כדי להעבירו לידו של עשיו, שכן מלחמות סיחון ואוג היו בסוף אלול, כדאיתא במדרש רבה במדבר רבה פרק י"ט. וזכינו שהקדוש ברוך הוא לא אהבה לשמוע אל בלעם, ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. לך דייקה 50, לך זה בגימטריה 50, למד זה 30, חף זה 20, ביחד זה לך. ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. הוא נתן לך 50 יום של רחמים, שמתחילים בראש חודש אלול ומסתיימים בכ' בתשרי. ממשיך המגלה עמוקות ואומר, וזה מה שנאמר בפרשת שבוע הבא: ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. מה פירוש הדבר את הכללה לברכה? אומר המגלה עמוקות, את, ישנם שני חודשים שזה א' ת' שהם בכללה, וישנם שני חודשים שהם א' ת' והם לברכה. ויהפוך השם אלוקיך לך את של כללה, זה אב ותמוז, וכנגד זה נתן לישראל את לברכה, שזה אלול ותשרי. ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה, אומר המגלה עמוקות, אתה קיבלת את חודש אלול וחודש תשרי, שהקדוש ברוך הוא נתן לך אותם לברכה. אם ככה, נמצאנו למדים כאן שהקדוש ברוך הוא עשה פעולות כדי להחזיר מידו של עשיו את חודש אלול, כדי לתת לנו את זה במתנה. אומר המגלה עמוקות שבלעם ובלק ניסו להחזיר בחזרה את חודש אלול לידיהם, כדי שלא יהיה בידינו חודש אלול, כי הם ידעו שהחודש הזה הוא החודש המיוחד שהקדוש ברוך הוא העניק לעם ישראל כדי לתת להם את זה במתנה, כדי לזכות ביום הדין. אם אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא כל כך רצה להעביר לידינו את החודש הזה שכולו רחמים, כל זה נועד כדי שאנחנו נתקרב לקדוש ברוך הוא, אני לדודי ודודי לי. לפני שניגש לדבר בעזרת השם על נושא בפרשה, נקדים עוד הקדמה קצרה מאוד שקשורה למדרש רבה בתחילת הפרשה שלנו, וננסה בעזרת השם באמצעות המדרש הזה להיכנס לקראת האווירה של חודש אלול. במדרש כאן, על הפסוק שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך,
השואלים כל המפרשים, רב חיים ויטל, השלה הקדוש, למה נאמר שופטים ושוטרים תיתן לך? אם אתה אומר שופטים ושוטרים, היה צריך לומר, תיתנו לכם בכל שעריכם. אומר גם השלה וגם רב חיים ויטל, כולם באותו קו, הכוונה היא לשבעה שערים שישנה לאדם בראש, כוונה לעיניים, לאוזניים, לנחיריים ולפה, אלה שבעת השערים שיש לאדם בראש, ועל זה מצווה התורה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, תשים לך שופט ושוטר על הפה שלך, על האוזניים שלך. ולכן התורה פותחת ואומרת, שופטים ושוטרים תיתן לך. המדרש רבה, שהוא פותח את הפרשה שלנו, על הפסוק שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, מביא המדרש, זה מה שאמר שלמה המלך, לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם, אשר אין לה קצין שוטר ומושל, תכין בקיץ לחמה, אגרה בקיץ מאכלה. שואל המדרש, מה ראה שלמה ללמד לעצל מן הנמלה? דם אומר לו, ללכת למלה, יכול ללכת גם לראות את הדוב. מה פתאום ללכת את הנמלה? רבנן אמרי, הנמלה הזאת יש לה ג' בתים. הנמלה גרה בווילה תלת מפלסית. היא גרה בווילה עם שלוש קומות, אבל היא מאחסנת את האוכל שלה במפלס האמצעי. כי במפלס הראשון, אומר המדרש, יורד גשם. במפלס התחתון יש מי תהום. אז היא מאחסנת את האוכל במפלס האמצעי. אומר המדרש, והנמלה איננה חיה אלא שישה חודשים בלבד. למה? בני שאין לה גידים ועצמות. ומי שאין לו גידים ועצמות אינו חי אלא שישה חודשים. זה הכוונה, אם היא חיה בבריאות איתנה, אם לא דרסו אותה בדרך. אם דרסו אותה בדרך, אז זה קורה קודם. ורובם שם נהרגים כנראה בתאונות דרכים. אז בכל אופן, אם היא חיה במקום שלא מסתובבים בני אדם, אז היא חיה שישה חודשים. וכל מאכלה בשישה חודשים אינו אלא חיטה ומחצה. היא אוכלת חיטה וחצי בשישה חודשים. והיא הולכת ומכנסת בקיץ כל מה שהיא מוצאת. חיטים, שעורים, עדשים, כל מה שזז היא גוררת. אמר רב תנחומה, כל מה שהיא חיה אלא שישה חודשים ואוכלת חיטה ומחצה, אז בשביל מה היא אוספת כל כך הרבה? אומרת, שמא יגזור עליי הקדוש ברוך הוא חיים ויהיה לי מוכן לאכול. אולי אני אהיה חריגה. אבא שלה מת חמישה חודשים, האמא שלה מתה חמישה וחצי חודשים, כל האחים והגיסים שלה אף אחד לא עבר שישה חודשים, היא חריגה. למה את חריגה? מה פתאום? היא אוכלת כנראה דיאט חיטה, אז יהיה לה ערכה. יופי, כמה את חושבת תקבלי הערכה? כמה תקבלי? עוד שישה. אז כמה את צריכה? שלושה גרגירים. שלושה גרגירים. יופי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, פעם אחת פתחו את הכלוב שלהם, אחד החליט לבדוק, ומצא שם 300 קור חיטה. 300, כמובן שזה לא אחת אספה. זה מקום אכסניה היה של משפחה, היה להם שליטה שם על איזשהו אזור, בא מישהו עם שופל, הרים את המקום, מצא שם 300 קור חיטה. אתם יודעים כמה זה 300 קור חיטה? אה? כמה זה? לא הבנתי. 10 קילו? אה, 600, יפה, אתה לארג'. כמה זה? אל תיבעלו אם אני אגיד מספר. 51 טון חיטה. 51 טון חיטה מצאו בתוך קור של נמלים בן פורת יוסף. ואכן אמר שלמה המלך, לך אל הנמלה עצל, תראה איך היא חוסכת בן פורת יוסף. מי חוסך? אחד חוסך בשביל הדורות הבאים. גם אם תחיה הנמלה 6,000 שנה, 6,000 שנה אם היא תחיה, מספיק לה 18,000 גרגירים. תיקחו בחשבון 18,000 גרגירים, זה בערך קילו. 2 קילו, 300 קור יש לה והיא ממשיכה לגרור. המשפחה נמצאת, יש להם למטה 51 טון, וכולם ממשיכים לסחוב. מה אתם סוחבים? אולי יאריכו לנו את החיים. תגיד לי, ואם יאריכו לך את החיים, אתה תהיה על כיסא גלגלים?
לא, תמשיך לעבוד. אז מה אתה דואג היום? אולי יעריכו, יעריכו לך את החיים. אתה יודע מה? אתה מקבל מדליה. אתה תחיה שנתיים. אתה צריך בשביל השנתיים האלה 6 גרגירים. נו, אז מה יהיה? בשישה, בעוד שנתיים הבאות, אתה נוסע על כיסא גלגלים? לא, אתה הולך ברגל. נו, אז מה הבעיה? תגרור אחרי שבועיים, אחרי 6 חודשים, תגרור עוד 4 חיטים. מה אתה עכשיו סוחב? הוא סוחב, הוא כל היום סוחב. שמה אתה סוחב? מה אתה פליקס הובלות? מה אתה סוחב? שמה אתה סוחב? חכה, תראה מה יהיה. תחיה, תחיה, לא תחיה, לא תחיה. מה אתה סוחב כל כך הרבה? הוא כל היום סוחב. אלא מה לעשות? אין להם מה לעשות. אז שילכו לטיול בערים. זה הרגל שלה. טוב. אז שלמה המלך שולח אותנו ללמוד מההרגל שלה. הרגל יפה, לא? יופי. ממשיך המדרש ואומר. מספר המדרש ומופיע גם בגמרא במסכת חולין ודף נ"ז. חז"ל מספרים לנו שהנמלה יש לה תכונה, היא לא גונבת. היא לא גונבת מנמלים, מבני אדם היא גונבת, היא הרי לא מגדלת חיטים. איפה יש לה חיטים? היא גונבת מבני אדם, מנמלים הם לא גונבים. לך אל הנמלה, הצל, חז"ל אומרים, בגמרא מסכת עירובין בדף ק, אומרת הגמרא, אלמלא ניתנה תורה, הם נותנים גזל מנמלה. הנמלה לא גונבת מהחברות שלה. יש לה חוש ריח מפותח, אומרת הגמרא, היא באה, אני רואה שמישהו נוגע בנגע בגרגיר, היא מריחה את הריח, זה לא שייך לה, היא לא לוקחת. יופי. כתוב במדרש, ומופיע גם בגמרא במסכת חולין דף נ"ז, רב משרשיה רצה לבדוק פעם איך מתנהגים הנמלים. הנמלים האלה שהוא הלך לבדוק אותם, הם לא היו יוצאים אם היה חמסין. אם יש 42 מעלות, הם יושבים למטה בתוך המזגן. רק מתי שהשמש שוקעת, בין 40 או בבוקר מוקדם, אז הם יוצאים. אם הם רואים שהשמש מתחילה לשקוע, מתחיל להיות קצת חושך, אז הן יוצאות החוצה, מתחילות לאסוף, חוזרות עם חשיכה חזרה לתוך הכלוב שלהם. מה עשה רב משרשיה? לקח מעיל ופרס את המעיל שלו מעל המקום שבו נכנסות ויוצאות הנמלים. נכנס וחיכה שיוצאות הנמלים משם, ואחרי שהיה צל, אז נמלה אחת אומרת, או, יש צל ברוך השם, הוציאה את האף החוצה. איך שיוציא את האף החוצה, תפס אותה רב משרשיה, תפס אותה שם והחזיק אותה, סימן אותה, עשה עליה איזה סימון כדי שהוא יזהה שזאת היא, ושחרר אותה חזרה. אחרי הנמלה נכנסה חזרה לתוך הקן, אומרת הגמרא, והודיע לכל החברות שלה, רבותיי, ברוך השם, השמש שקעה, אפשר לצאת להתחיל לעבוד. יצאו כל הנמלים החוצה, התחילו כולם לטייל מחוץ לקן, מתוך הבור שלהם, יוצאות החוצה כל הנמלים, הולכות בחוץ, ואחרי שהוא יצאו כולם החוצה, לקח רב משרשיה את החליפה שלו, והשמש התחילה ללכת עליהם, יוקדת עליהם. רצו מהר כולם פנימה. בדרך הם פגשו את זאת שהודיעה להם שהשמש שקעה, כולם הכניסו לה מכות עד שמתה. רב משרשיה תפס ובדק את זאת שהכניסו לה את המכות, אומרת הגמרא, והוא מצא שזאת זאת שהוא סימן אותה, שהלכה להודיע לכולם. אומרים חז"ל, מכאן הוא למד שלנמלה אין קצין מושל ושופט, אחרת היו מביאים אותה למשפט. איך אתם הורגים אותה בלי משפט? מכאן הוא למד שאין לה שופט, אלא הם עושים מה שהם רוצים, הורגים כל אחד בלי משפט. שואל שם תוספות, איך היה מותר לרב משרשיה לעשות את זה? איך היה מותר לו לעשות את זה? הרי שבוע שעבר, מי שזוכר, דיברנו גמרא במסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא, שרבי יוחנן ישב ודרש על אבני ירושלים כיצד תהיה ראי החומה של העתיד לבוא. הוא אמר שהם היו עשויים בגודל ענק, כולם חתיכה אחת של יהלום, אבני אקדח. היה שם תלמיד אחד שלגלג עליו, אמר, איך יכול להיות, עכשיו אי אפשר להשיג יהלום בגודל של ביצה? יהיה אבן כזאת של יהלום, בלתי אפשרי. לימים, אותו תלמיד נסע בספינה, אומרת הגמרא, והוא ראה מלאכי השרת חוצבים אבנים. הוא חוזר לרבי יוחנן, אומר, לך נאה לדרוש, מה שדרשת ראיתי. אמר לו, ואם לא היית רואה, לא היית מאמין? אתה צריך לראות את זה? נתן בו עיניו, אומרת הגמרא, ונעשה גל של עצמות. אתה יודע בדיוק מה זה נתן בו עיניו, מה זה נעשה גל של עצמות. בכל אופן, זה מה שכתוב בגמרא. שואל תוספות במקום במסכת חולין, איך היה מותר לרב משרשיה לקחת את החליפה לבדוק את הנמלים? הרי אסור לבדוק. אם חז"ל אומרים, שלמה המלך אומר, לך אל הנמלה הצל, רד דרכיה וחכם, אז שלמה המלך אומר לך שכך עושה הנמלה. היא כל הזמן הורדת, אז מה אתה הולך לבדוק? אתה לא מאמין שלמה המלך?
מה שאתה אומר, זה אומר המה... על השאלה הזאת ששאלנו, התשובה הזאת שאתה אומר כתובה במערם שיף. אומר המערם שיף, ששלמה המלך אמר ללכת לבדוק. הוא אמר לך אל הנמלה עצל. הוא מייעץ לכל אחד ללכת לבדוק. אז היות והוא נתן עצה ללכת לבדוק, לכן הוא הלך לבדוק. ככה אסור לבדוק, אבל היות והוא נתן את העצה, לכן הוא הלך. כך אומר המערם שיף במקום לבאר את הדברים. לאחר שאנחנו קוראים את דברי המדרשים הללו על הנמלה, כל אחד שואל את עצמו, תגידי, מה זה קשור לשופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך? מדרשים כל כך יפים על הנמלה, דבר נפלא, אבל מה זה קשור לפה, למה זה קשור לשופטים ושוטרים? באופן הראשוני שאתה מסתכל, פשוטם של דברים, כתוב לך שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, וכתוב בספר משלי שהנמלה אין לה שוטר, אז אם אין לה שוטר, אז באים להגיד לך, הנה, תלמד מהנמלה שאין לה שוטר. מצאו כאן שוטר וכאן שוטר, וחיברו ביניהם במדרש. אבל ראיתי במפורשים שמחברים את המדרש הזה לחודש אלול. לך אל הנמלה עצל, שהמדרש הזה מביא את זה כאן דווקא בפרשת השבוע הזה של שופטים ושוטרים, דווקא בפרשה שפותחת את חודש אלול, זה בא לומר לנו, רבותיי, תתבונן בנמלה. הנמלה יודעת שייתכן שהקדוש ברוך הוא יאריך לחיים, היא מכינה את עצמה לקראת החיים שיהיו בעוד חצי שנה. אנחנו שנתייצב בעוד פחות מ-30 יום, והבקשה הראשונה שנבקש מהקדוש ברוך הוא בראש השנה, זה יהיה זוכרנו לחיים. זו הבקשה הראשונה שמבקשים. ריבונו של עולם, תזכור אותנו ותיתן לנו חיים. בא המדרש ואומר, אתה רוצה להתכונן לקראת יום הדין, תעשה מה שהנמלה עושה. תראה כמה הנמלה מכינה את עצמה לזה שהקדוש ברוך הוא ייתן לה חיים, כמה היא יורזת. אנחנו שצריכים לבוא ליום הדין, שכל מצווה, כל מצווה עבורנו זה הצלה לקראת יום הדין, כמה אנחנו צריכים לעשות ולקנוס כדי שנתייצב כולנו לקראת יום הדין בראש השנה. ולכן בחר המדרש להביא את העניין של הנמלה דווקא כאן, כדי לעורר אותנו לקראת יום הדין הבא עלינו לטובה. אנחנו רוצים היום בעזרת השם לעסוק כאן בנושא שרש"י מביא אותו כאן בפרשה מתוך דברי ספרי, לנסות ללמוד מכאן דרך בעבודת השם בחודש אלול הבא עלינו לטובה, דרך שתהווה לנו באמת בעזרת השם, מי שיתפוס את השלב הזה ואת המהלך הזה יכול להרוויח הרבה. בפרשת השבוע שלנו אומרת התורה, אם אדם מנסה למצוא מסתור בעיר מקלט, מדובר ברוצח במזיד. אדם שרצח בשגגה גולה לעיר מקלט ושואל שם אדמות הכהן הגדול. אבל מה קורה לאדם שרצח במזיד? הוא הרג מישהו בכוונה תחילה, ומה הוא עשה? הוא לא מתייצב בפני בית הדין ואומר, רצחתי, הדין יתרו בי, הוא בורח. איפה הוא מוצא מקלט? הוא מוצא מקלט בעיר מקלט, אחד משלושת ערי המקלט שנמצאים בארץ ישראל, או באחד משלושת ערי מקלט שנמצאים בעבר הירדן, הוא נכנס פנימה, ואומר, רבותיי, אל תזכירו אותי. אומרת התורה, ושלחו זקני עירו ולקחו אותו משם, לא נותנים לו למצוא מסתור ומחסה בעיר מקלט. מוציאים אותו וזורקים אותו החוצה מעיר מקלט, למרות שיודעים שהוא נופל לתוך הידיים של גואל אדם, וגואל אדם ירצח אותו. אומרת התורה, כן, כך צריך לנהוג. למה? כדי שלא יהיה דם נקי בארץ ישראל. אסור לעשות דבר כזה, שאדם ירצח במזיד, נמצא לו מחצה בעיר מקלט. התורה מקדישה לזה שלושה פסוקים, והספרי במקום שואל שאלה מאוד מעניינת. אומרת התורה כך, כי יהיה איש שונא לרעהו וערב לו וקם עליו ויכהו נפש ומת, ונס אל אחד הערים האל, ושלחו זקני עירו ולקחו אותו משם ונתנו אותו ביד גואל אדם ומת. שואל הספרי, למה תורה צריכה להקדים הקדמות כאלה? כי יהיה לאיש שונא לרעהו, אדם אחד ישנא את החבר שלו וערב לו, עשה לו מערב וקם עליו, ויכהו נפש ומת. אתה רוצה להגיד שמישהו רצח במזיד? כי יקום איש על רעהו והרגו במזיד ומת. מה זה משנה לך איך הוא עשה את זה? שונא אותו, לא שונא אותו, מערב, לא מערב, למה זה משנה? קם הרג אותו במזיד. מה זה משנה איך הוא עשה את זה? במזיד, יודעים שעשה במזיד, עמד עם אקדח,
לא בלי כוונה, בכוונה תחילה הוא כבר שעתיים חיכה לו שיחזור מהעבודה. מה זה משנה הפעולה? הרג אותו במזיד. אומר הספרי, התורה יכלה לומר הכל במשפט אחד, כי יכה איש את רעהו ומת. ולמה התורה העריכה? אומר הספרי תשובה, עבר אדם על מצווה קלה, סופו לעבור על מצווה חמורה. בתחילה יש מצווה בתורה ואהבת לרעך כמוך. הוא מבטל מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. אם הוא עובר על המצווה הזאת, סופו לעבור על לא תשנא. יעבור על לא תיקום ולא תיטור, ועל וחי אחיך עמך, עד שיבוא לידי שפיכות דמים. אומר הספרי, זה לא מתחיל, הרצח לא מתחיל סתם כך. יש כלל שהקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה, שעבירה גוררת עבירה. זה מתחיל בעבירה קלה, וזה מסתיים בחמורה שבחמורות, ברצח. זה מתחיל עם ביטול מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, זה עובר ללב של לא תשנא את אחיך בלבביך, זה עובר ללב של לא תיקום ולא תיטור, וזה מגיע לרצח. כל דבר גדול, כותב הספרי, מתחיל בעבירה קלה, וזה הכלל של עבירה גוררת עבירה. האמת היא שבמשפט אחד, זו משנה במסכת אבות, פרק ד' משנה ב', אומר בן עזאי במשנה, הברס למצווה קלה כבחמורה, הוא בורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. כותב שם רבנו יונה שהקדוש ברוך הוא חקק את זה בטבע. עבירה אחת גוררת אחריה עוד אחת, ומצווה אחת גוררת אחריה עוד אחת. זה כלל שהקדוש ברוך הוא הטביע עליו בטבע, והנפש החיים מעריך בזה מאוד הרבה, שרוח רעה משתלטת עליו וגוררת אותו לעבירה אחרי עבירה, כמו שרוח טובה משתלטת עליו וגוררת אותו לטובה אחר טובה. מי שאיר את עינינו בעניין הזה בפרשת השבוע הנוכחית הוא הבאר משה מאוז'רוב. הבאר משה מאוז'רוב ניסה ללקט כמה וכמה גדולי עולם, הן לחיוב והן לשלילה, שחיפש עבורנו את הסיבה לתחילת ההידרדרות שלהם. שאתה קורא את המעשים שלהם, אתה קורא מעשה נורא והיום שהם עשו, והבאר משה אומר, מאיפה זה התחיל? הוא בדק ומצא שכל דבר מתחיל מפעולה קטנה, מעבירה קטנה, מביטול מצוות עשה, או מלאו, ומשם מגיעים לגימל עבירות חמורות, החמורות ביותר, בעבירות בהמוניהם, כתוצאה מעבירה אחת קטנה. הוא מביא דברים שכתובים במלאכים ב' בפרק כ' א', שהמדבר הנביא על מנשה המלך, מנשה בנו של חזקיה, אומר עליו הנביא, וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד, עד אשר מילא את ירושלים פה לפה, לבד מחטאתו אשר החטיא את יהודה לעשות הרע בעיני השם. אומרים חז"ל בגמרא סנהדרין דף ק"ג עמוד ב', מנשה המלך הרג את סבו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא הרג אותו כמו שהגמרא מספרת מסכת יבמות. חוץ מזה, מספרת הגמרא סיפור. מנשה המלך, כשהוא החליט למרוד, הוא הקים פסל בעל ארבעה פרצופים. פסל אחד שהיה לו ארבעה דמויות, מכל כיוון היה לו דמות אחרת. את הפסל הזה הוא רצה להכניס לתוך ההיכל, אבל הוא לא יכל לגרור את הפסל מהמסגרייה שעשו אותה עד העזרה. מנופי אבי אז לא עבדו, אי אפשר היה לגרור כזה דבר. כדי לגרור את זה היו צריכים לקחת אנשים שידחפו, אז לא היה שום אפשרויות אחרת, רק אלה צריכים לדחוף את זה. כמה אנשים היו יכולים לדחוף את הפסל הזה? אומרת הגמרא שכדי לדחוף את הפסל הזה היו צריכים לקחת 1,000 אנשים שידחפו את הפסל. 1,000 אנשים היו יכולים להזיז את הפסל. אומרת הגמרא, אבל הם היו יכולים להזיז את הפסל רק יום אחד, כי למחרת כולם מתו מדום לב. העבודה המאומצת של דחיפת הפסל פיצצה להם את אוטם שריר הלב. כולם מתו למחרת. לא היה שייך להמשיך לחיות אחרי המאמץ לדחוף את הפסל.
מנשה לא נרדם. כל יום תפס 1,000 קורבנות אחרים, ואילץ אותם לדחוף את הפסל. אומרים חז"ל, מתוך מטרה שכל אלה שימותו יהיה מעין קורבנות שהוא מקריב לפסל הזה. מנשה, אומרים חז"ל על הפסוק, מילא את ירושלים בדם פה לפה. 1,000 איש ביום הוא הרג עד שהוא הגיע עם הפסל הזה לבית המקדש. הוא הביא אותו לבית המקדש, אמר לקדוש ברוך הוא, תראה, על כיסא הכבוד שלך יש דמויות, 4 דמויות, דמות של נשר, דמות של שור, דמות של אריה, דמות של יעקב, אני אעשה לך גם כן פסל בעזרה עם 4 פרצופים, שיהיה לך מול העיניים כל הזמן את הדמויות של העבודה זרה שאני מאמין בהן. שואל האדמור מאוז'רוב, איפה התחיל המנשה הזה? נכון, חזקיה כבר ראה ברוח הקודש שיצא לו בן כזה, הכל נכון, אבל מאיפה הוא יצא? מה תחילת שורשו? מנשה לא נרגע רק בפסל הזה. מנשה לקח את הבן שלו והקריב אותו למולך, לקח את הבן שלו והקריב אותו לעבודה זרה, לקח ספר תורה, קדר את כל ההזכרות, קילף את כל שם השם מתוך ספר התורה. יש אומרים שהוא רק קילף, יש אומרים שהוא גם כתב במקום שם השם, הוא גם כתב את שמות העבודה זרה שומעים בהם. תראו מה מנשה מסוגל לעשות, אדם בן תמותה, בנו של חזקיה, שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות אותו משיח, תראה מה הבן שלו מסוגל לעשות. שואל האדמור מאושרוב, מאיפה זה מתחיל? איך בן אדם יכול ככה להרשיע? אומר האדמור מאושרוב, בגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ט עמוד ב, על הפסוק, והנפש אשר תעשה ביד רמה, את השם הוא מגדף, ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמה. שואלת הגמרא, על מי נאמר הפסוק הזה? מי זה נקרא את השם מגדף? זה מנשה בן חזקיה, שהיה יושב ודורש בהגדות של דופי, אסף את החברים שלו ועשה צחוק מפסוקים בתורה. הוא אסף את החברים שלו ואמר להם, תגידו לי, בתורה כתוב, ותמנע הייתה פילגש לאליפז. בשביל מה התורה כותבת מי זו תמנע ושל מי הייתה פילגש? מה זה מעניין אותנו? בשביל מה התורה פורטת את הפרטים האלה? מה זה מעניין אותי מי פילגש ומי תמנע? למה זה נפקא מינה לנו? אנחנו יודעים למה זה נפקא מינה. חז"ל עומדים ורוצים לספר לנו מאיפה יצא המלאק. אבל הוא שאל, בשביל מה התורה כותבת את זה? אסף את החברים שלו ושאל אותם, רבותיי, וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. מה זה משנה אם הוא היה בקציר חיטים, קציר הפרסקים או קציר שסק? למה זה משנה? מה התורה שהיא חוסכת בכל מילה, כל מילה שנה לימדים, תילי תילים של דברים, את כל הלכות שחיטה לומדים ממילה אחת וזבחת. מה התורה כותבת שהוא הלך בימי קציר חיטים? אנחנו יודעים מה שחז"ל לומדים מזה. הלך בימי קציר חיטים ולא פשט ידו בגזל, אומרת הגמרא. אבל הוא שאל בשביל מה התורה כותבת את זה. ומזה הוא התחיל מלגלוג על התורה. לכאורה תשאלו, לאו, עשה צחוק מפסוקים בתורה, את השם הוא מגדף. מאת השם הוא מגדף, אחרי זה הוא הולך ומקלף שמות מספר תורה. לאחר מכן שהוא מקלף שמות מספר תורה, הוא כבר כותב את שמות העבודה זרה שהוא מאמין בהם, הוא כותב אותם בספר התורה. לאחר מכן הוא לוקח את הבן שלו, הוא מקריב אותו לעבודה זרה. אחרי זה הוא מקים פסלים ומכניס את הפסל בתוך העזרה. 1,000 אנשים ביום מתים, ולבסוף הוא הורג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ. איפה זה התחיל? איפה זה התחיל? מפעולות של צחוק בתורה. את השם הוא מגדף, מקיל קהילות ועושה צחוק מפסוקים בתורה. אומר האדמור מאושרוב, תראה ממה מתחיל מעשה חמור של רצח של 1,000 אנשים. עבירה גוררת עבירה, פירוש עבר מעבירה קלה, זה הופך אותה לעבירה חמורה יותר. ולא סתם כך, אומרים חז"ל במדרש, בויקרא, תנחומה, אות ו', שנו רבותינו, מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. לא יצר אדם על עבירה שעשה בשוגג, אלא שפתח לו פתח שיחטא במזיד. אדם נכנס לשירותים בשבת בלי כוונה, נשען על הקיר מכבה חשמל. מה הוא עושה? אוי ויי!
אמר הוא מיד מנחם את עצמו, מה הוא אומר? שוגג, מה אני יכול לעשות? לא התכוונתי, הלכתי בדרך הילוכו, כמו בהמה, לא שמה לב על מה היא נשענת. בדרך הילוכו, מה לעשות שוגג? כותב האלשך הקדוש שאנשים בדרך כלל, אדם מועד לשגגות. הוא אומר, אדם תמיד מרגיע את עצמו. מה אני יכול לעשות? אני בסך הכל בן אדם. מה לעשות? מה עושים? אני מלאך? אני בן אדם בסך הכל. אומר המדרש, אל תנחם את עצמך. בעבירה שעשית תגיד שוגג. למה אל תנחם את עצמך? כי העבירה הבאה שתבוא בעקבותיה תהיה כבר עבירה במזיד. ולא ישמח אדם על מצווה שבאה לידו, אלא על מצוות הרבה שעתידות לבוא לידו. אם אתה עושה מצווה, תדע לך, אל תשמח רק על המצווה הזאת. תשמח על המצוות הרבות שיבואו בעקבותיהם. מסופר על אחד מגדולי ישראל, שנתן תרומה גדולה לצדקה, ואחרי זה אנשים פרסמו את זה, אז כאב לו. אז הבן שלו אמר לו, אבא, מה אתה מודאג? בזכות המצווה הזאת יבואו לבקש ממך הרבה, תעשה הרבה מצוות. אל תהיה מודאג. בזכות המצווה הזאת יהיה לך הרבה מצוות, זה מה שאומר כאן המדרש. כשאנחנו מדברים על אדם באמת גדול, ירבעם בן נבט, אין לנו מושג בגדלותו של ירבעם בן נבט, כי הגמרא אומרת שהוא היה דורש 103 אופנים בספר תורת כהנים. היה לו 103 אופנים להסביר את חומש ויקרא. ירבעם בן נבט הזה הגיע להרשעה עד כדי כך שהוא מנע מעם ישראל לעלות לירושלים והעמיד שני פסלים, שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל. והוא הכריח את עם ישראל לעבוד את העגלים האלה ומנע מהם לעלות לירושלים. למה? אומרת הגמרא, כי הוא ידע שבירושלים בעזרה אין ישיבה בעזרה אלא למלכי יהודה בלבד, ורק לצאצאים של משפחת דוד המלך הם יכולים לשבת שם, והוא לא שייך לזה. אומר, מה? אני אעלה לירושלים, רחבעם יושב בעזרה ואני אעמוד? אני אהיה ביחד עם כולם, יעמוד? אני מלך ואני אעמוד ביחד עם כולם? אם ככה הוא אומר, אני לא נותן לאף אחד לעלות לירושלים. לא אני אעמוד ואף אחד לא יעמוד. כולם יעבדו כאן, אף אחד לא יעלה לירושלים. ירובעם בן נבט מתחנן אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, חזור בך. ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. קדוש ברוך אומר, תחזור, תעשה תשובה, אני אקבל אותך. ואני ואתה ובן ישי. קדוש ברוך אומר לו את הסדר. קודם הקדוש ברוך הוא, אחרי זה ירובעם בן נבט, אחרי זה דוד המלך. ירובעם בן נבט שהיה שיא של גיא ושואל את הקדוש ברוך הוא, מי בראש? מה זה מי בראש? אמרתי לך איך זה הולך. אני, אתה ובן ישי. אז מה אתה שואל איך זה הולך? מי בראש? אומר לו, אם אתה כבר שואל, התשובה היא בן ישי בראש. אם שאלת כבר, בן ישי לפניך. אמר יחי לא בעינה. הקדוש ברוך אומר, תבוא, אין יותר גדול מזה. להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, אני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. השיא של ההטבה שיכולה להיות. הוא לא חוזר בו, למה? גסות הרוח שהייתה בו בירובעם בן נבט, אומרת הגמרא, טרדתו מן העולם. גייבה, הגאווה שהייתה לו לירובעם בן נבט, שהוא יצטרך לעמוד ורחבעם ישב, הוא לא מוכן. שואל הבאר משה מיושרוב, מאיפה זה התחיל? איך הוא הגיע להיות כזה בעל גייבה? אומר הבאר משה מיושרוב תשובה נהדרת. כתוב בגמורה במסכת סנהדרין דף ק"א, אמר רב יוחנן, מפני מה זכה ירובעם למלכות? מפני שהוכיח את שלמה. הוא עשה מעשה נכון, הוא הוכיח את שלמה והוא עשה כדין. ומפני מה נענש? מה היה העונש שלו של ירובעם? מפני שהוכיח אותו ברבים. שואל המהרש"א, בגלל זה הוא נענש? אדם שהלך והעמיד שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, הוא נענש בגלל שהוכיח את שלמה המלך ברבים? אומר המהרש"א, והיא העבירה הראשונה שגררה בעקבותיה את כל העבירות. חזן וחפשים, מאיפה התחילה העבירה? מאיפה התחיל ירובעם בן נבט? איפה בא לו כזה גייבה? זה התחיל שהוא הרגיש בטוח להוכיח את שלמה ברבים ולבייס אותו. מכאן הוא הגיע לגסות הרוח שהביאה אותו להעמיד שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל.
להגיד לקדוש ברוך הוא יחי לא בעינה, איך אתה מסוגל להגיד דבר כזה? מאיפה ההתחלה? ההתחלה היא שהוא מסוגל להוכיח את שלמה ברבים. בשעה אנחנו רוצים לעמוד על נושא של עבירה גוררת עבירה, נעמוד על עוד נקודה אחת לפני שניגש למצווה גוררת מצווה. בספר המאור שבתורה, בפרשת משפטים, הוא מדבר על ההידרדרות של אחן. אחן היה אחד מבני שבט יהודה. יהושע, בשעה שכבשו את יריחו בשבת, אסר לקחת ממה שכבשו שם. הוא אמר שכל מה שכבשו ביריחו יהיה קודש לשם, גם העיר יריחו קודש לשם, הכל קודש לשם. הלך אחד משבט יהודה, קוראים לו אחן בן כרמי בן זבדי בן זרח למטה יהודה, מעל בחרם. מצא שם דרת שנער יפה, ויקחם ויחמדם ויקחם, לקח את זה, מצחם בינם, מצא דרת שנער. וכתוב במדרש ובמדבר בפרשת מטות, אומר המדרש, שאחן המעיד על עצמו, אין בשבט יהודה עשיר יותר גדול ממני. אני עשיר גדול ביותר בכל שבט יהודה. הולך אחן וגונב, ויהושע רואה שהם לא מנצחים במלחמה. הוא שואל את הקדוש ברוך הוא למה. הקדוש ברוך הוא מגלה לו שעם ישראל חטא, עברו על הברית, גם לקחו מן החרם, גם גנבו, גם כיחשו וגם שמו בכליהם. ויהושע שואל את הקדוש ברוך הוא מי עשה את זה. הקדוש ברוך אומר לו, הטל גורל. כתוב שיהושע ניגש לראות באבני האפות של הכהן הגדול, וראה את כל האבנים מאירות חוץ מהאבן של יהודה שהייתה כבויה. הוא ידע שהטענה נמצאת על אבנו של יהודה, אחד מבני יהודה מעל בחרם. הטיל גורל על שבט יהודה, ובשבט יהודה על כל הגברים שבשבט יהודה, ועלה בגורל שמו של אחן. ניגש יהושע לאחן ואומר לו, בני, שים נא כבוד להשם אלוקי ישראל ותן לו תודה, והגד נא לי מה עשית, אל תכחד ממני. יהושע מבקש מאחן, תודה על מה שעשית. ואחן מודה, הוא אומר, נכון, חטאתי להשם אלוקי ישראל וכזאת וכזאת עשיתי. והרי בשלל הדרת שינר אחת טובה ו-200 שקלים כסף ולשון זהב אחד, 50 שקלים משקלו, ויחמדם ויקחם, והם תמונים בארץ בתוך ההואל והכסף תחתיה. אומרת הגמרא בסנהדרין דף מ"ג עמוד ב', אחן בן זרח זה המעילה השלישית שלו בחרמים. בימי משה הוא מעל פעמיים בחרם, פעמיים. הפעם השלישית זה כאן בימי יהושע, ולכן הוא אמר, כזאת וכזאת עשיתי. זה לא פעם ראשונה שלי, אני יש לי כבר ותק בחרמות. אומר רש"י, אותה של כנעני מלך ערד, שנאמר, וידור ישראל נדר למור, והחרמתי את עריהם, וכיוצא בזו עשה בעיירות אחרות. מאז שהוא מעל בחרם בימי משה, אומרת הגמרא בסנהדרין מ"ד, עבר על 5 חומשי תורה, משך באורלתו, ובעל נערה מאורסה. וכשבאו להטיל את הגורל, עשה אחן צחוק מהגורל. הוא אומר ליהושע, כל מי שתשים בפנים אחד חייב לצאת. אז מי אמר שזה אני דווקא? אם היית מכניס כמה שמות ריקים, אז אם עולה השם שלי ולא ריק, אבל אם תכניס כולם שמות, בטח יוצא מישהו. אם יש לך 12 שמות ואתה מוציא, בטח שם אחד עולה. אמר לו יהושע, אל תעשה צחוק מן הגורל, שעתידה ארץ ישראל להיחלק בגורל. כתוב בתנא דאליהו פרק י"ח עוד סמך ג', בשעה שהתוודה אחן, הוא בכה בכייה גדולה ואמר, אומר הישועות מרקו, הוא אמר בלב שלו, אוי לי, החרם שנתנו חבריי מן המדיינים נתנו למשה. היו לי עוד חברים שגנבו מן החרם, אבל מה הם עשו? ברגע האחרון תפסו את עצמם, החזירו את זה למשה. אני סחבתי איתי את החרם ולא נתתיו לו. לפיכך באה אליי עכשיו כל הבושה והכלימה הזאת.
כתוב בחז"ל שבשעה שהוא סירב בתחילה להודות, התפתח קרב בין 11 שבטים לבין שבט יהודה, ונפלו חללים רבים במלחמה הזאת. יושב החן ורואה כמה הרוגים יש בגללו. אמר החן, ריבונו של עולם, על נפש אחת שאתה מציל, כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא, וכאן תראה כמה הרוגים, הכל בגללי. מיד ניגש למשה, אומר ליהושע, אומר, נכון, אני זה שמעלתי בחרב. הוא קיבל על זה שכר, הוא זכה לקיים, לחבר את הפיוט שאנחנו אומרים שלוש פעמים ביום, ובתפילת ראש השנה מזכירים את זה בתפילת המוספים, את התפילה של אל כן נקווה לך השם אלוקינו. זה היה הבידוי שאמר אחן לאחר שהוא גילה שהחרם נמצא אצלו. אומרים המפרשים, אל כן נקווה, ראשי תיבות אחן, זה התיקון, זה החיבור, שהודה אחן כשהוא הודה, הוא התוודה לקדוש ברוך הוא שהוא גנב מן החרם. אומרים המפרשים, מאיפה זה מתחיל? חרם אחד בימי משה הוא גנב, הוא לא החזיר בזמן. אחרי שזה כבר היה אצלו, הוא כבר התבייש להחזיר. היה עוד פעם חרם, גנב עוד פעם, אצל יהושע עוד פעם. עבירה גוררת עבירה, עבר על חמישה חומשי תורה, משך בעורלתו, נערה מאורסה, הכל. כמה דם הוא שפך בגלל שהוא לא רצה להודות. מאיפה הכל מתחיל? פעם אחת מעל בחרם ולא רצה להחזיר אותו למשה רבינו. עבירה גוררת עבירה, עבירה שמתחילה בגניבה קטנה, במעילה בחרם, ומגיעה לעבירות החמורות ביותר. אם דיברנו על עבירה גוררת עבירה, נוכל עכשיו בעזרת השם לעמוד על מצווה גוררת מצווה. הקדוש ברוך הוא טבע וחקק בבריאה והודה שאדם שעושה מצווה היא תגרור בעקבותי המצווה. כך כותב הספורנו בפרשת והלוכה. אנשים שהיו טמאים לנפש אדם, חז"ל אומרים, או שזה נושא ארונו של יוסף, או שזה אלה מישאל וצפן שהוציאו את הגופות, או שהכוונה לאנשים שטיפלו במתי מצווה, באו ערב פסח, הם לא יכולים לעשות את הפסח. הם באים למשה רבינו ושואלים אותו שאלה, משה, למה ניגרע לבקרי אקריב קורבן השם במועדו? אומר הספורנו, מה הם שאלו? שאלו את משה, משה, זה שטיפלנו במתים זה מצווה או עבירה? ודאי שזה מצווה. איך יכול להיות שמצווה תגרור אחרי העבירה? אם עשינו מצווה של טיפול באמת מצווה, או טיפול בארונו של יוסף, אם זה המצוות שעשינו, איך יכול להיות שנפסיד על ידי זה מצווה של קורבן פסח? שואל משה את הקדוש ברוך הוא ומקבל תשובה, מצווה גוררת מצווה. מה שזכינו לפסח שני, כי מצווה גוררת מצווה. אדם שמקבל על עצמו לעשות מצווה, אתה עושה, זה לא יביא עבירה, מוכרח ככה, זה חוק שחקק הקדוש ברוך הוא בבריאה. על פי זה, נוכל בסייעתא דשמיא להבין רעיון נפלא, שאומר אותו האדמו"ר הראשון לבית סלונים, רבי אברהם מסלונים. הוא מבאר גמרא נפלאה שמופיעה בגמרא במסכת עבודה זרה, מספר את הגמרא סיפור. רב חנינא בתרדיון, אחד מעשרה הרוגי מלכות, בא לבקר את רבי יוסי מקיסמא שנטה למות. הוא נכנס לבקר אותו, רואה רבי יוסי מקיסמא את רב חנינא בן תרדיון לידו, אמר לו, חנינא אחי, אי אתה יודע שאומה זו מן השמיים ימלכוה, שהחריבה את ביתו ושרפה את היכלו והרגה את חסידיו ואיבדה את טובה ועדיין היא קיימת? ואני שמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים וספר תורה מונח לך בחיקיך. הרומאים שולטים, את בית המקדש הם החריבו, הם אוסרים להקיל קהילות ברבים וללמוד, ואתה הולך להתגרות בהם? זה לא מגימל עבירות חמורות, צריך למסור את הנפש. זה לא עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. מה אתה מסכן את עצמך ואת התלמידים שלך על לימוד תורה ברבים? אומר לו רב חנינא בן תרדיון, מן השמיים ירחמו, השם יעזור.
אומר לו רבי יוסי בן קיסמא לרב חנינא בן קרדיון, אני אומר לך דברים של טעם, אתה אומר לי השם יעזור? אתה הולך לסכן את החיים שלך. אמר לו בנבואה, תמה אני אם לא ישרפו אותך ואת ספר התורה באש. בנבואה כבר ראה רבי יוסי בן קיסמא מרב חנינא בן קרדיון אמור לעבור, כמו שהגמרא שם מספרת ששרפו אותו עם ספר התורה. שואל אותו רבי חנינא בן קרדיון את הרבה, את רבי יוסי בן קיסמא, רבה, הוא שואל אותו, מה אני לחיי העולם הבא? תגיד, יש לי חלק לעולם הבא או לא? מה אתה שואל אותו, יש לך חלק לעולם הבא? אתה לא מכיר משנה? בפרק האחרון במסכת סנהדרין פותחת המשנה ואומרת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. חוץ, הגמרא מונה שם כמה אנשים שאין להם חלק לעולם הבא. ובהם מנשה. נו, אז יש, כולם יש חלק לעולם הבא. השאלה איזה חלק? מטוס ג'מבו שממריא, הוא גם כן נמצא באוויר. השאלה איפה אתה יושב? יש כאלה יושבים בביזנס? יש פר קלאס? יש אקונומי, וגם באקונומי יש כאלה ליד הזנב. כל הזמן יש להם רעש של המנוע. כל אחד, לפי כמה שהוא חשוב יותר, מושיבים אותו בקדמת המטות. אחד חשוב מאוד. שמים אותו למעלה, בפרסט קלאס. כולם באוויר. השאלה איפה אתה יושב? בזנב, בקדמה, כולם יש להם חלק. השאלה מה יהיה לך שם? אומר לו, מה אני לחיי העולם הבא? יש לי חלק או לא? הוא לא אמר לו, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. הוא שואל אותו, רבי יוסי בן קיסמא, רב חנינא בן קרדיון, תגיד לי, יש לך איזה מצווה טובה שעשית? הוא אומר, כן, יש לי מצווה טובה. היה לי בכיס שני ארנקים. היה לי ארנק אחד שהכנתי ללכת לסופר לקנות סעודת פורים. ובכיס השני היה לי כסף לקופת העיר. לתת להם כסף למען פדיון מצוות מתנות לאביונים. ערב פורים. פתאום מתבלבל לי, היה לי מדבקה על שני הניילונים. אחד היה כתוב על זה מתנות לאביונים, השני היה כתוב בזה סעודת פורים. ונפלו לי שני הפתקים משני הניילונים, לא ידעתי מה של פורים, מה של עניים. אמרתי, אני לא נכנס לספקות, הוצאתי את שני הניילונים, שמתי לצדקה, הלכתי, לקחתי כסף ושהלכתי לקנות סעודת פורים. או אומר לו, אם עשית את זה, מחלקך יהיה חלקי, מגורלך יהיה גורלי, הלוואי ואני יושב לידך בגן עדן. כל מי שקורא את הגמרא הזאת, פותח זוג עיניים, לא מבין מה קורה כאן. מדובר כאן ברב חנינא בן קרדיון, אדם שמוסר נפש כל יום, אוסף את התלמידים שלו, מכיר קהילות ברבים, מרביץ תורה לאלף תלמידים עם ספר תורה ביד נגד מה שהרומאים עושים, מקדש שם שמיים על כל רגע ורגע. שואל אותך, מה אתה לחיי העולם הבא? אתה בקדמה של המטוס, מה אתה מדבר? עשור הרוג במלכוס, אתה יודע מה אתה הולך לקבל? הוא לא עונה לו ככה. יש לך איזה סיפור משהו טוב שעשית? למה עד עכשיו מה הוא עשה? הוא לא עשה משהו טוב. איך הוא נהיה רב חנינא בן קרדיון? מה, הוא לא ישב ולמד תורה יומם ולילה? מה הוא שואל אותו, מה אני לחיי העולם הבא? שואל אותו, יש לך איזה סיפור טוב? התשובה שהרמב״ם אומר בפירוש המשניית במסכת מקס על דברי הכתוב, רוצו הקדוש ברוך הוא לזקו את ישראל לפי כוח ירבו להם תוירו מצוות. הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, הוא הפיק כך, הוא הרבה להם תורה ומצוות. שואל הרמב״ם, אם הוא רוצה לזכות את ישראל, למה אתה צריך להרבות מצוות? תן קצת מצוות ונשמור עליהם הרבה יותר טוב. למה לתת 613? תן לנו 7. על 7 נשמור כמו שצריך, ככה 613. קורה פעם שאתה לא מקיים את זה, אבל אם יש 7 נשמור על 7 כמו שצריך. כותב הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא, כרטיס הכניסה לעולם הבא זה מצווה אחת נקייה בלי שום שרח של דבר אחר, בלתי להשם לבדו. כדי להיכנס לעולם הבא כל ישראל יש להם חלק, אבל צריך מצווה אחת נקייה בלי שום שרח של שום מחשבה אחרת, בלתי להשם לבדו. כותב הרמב״ם, 80 שנות חיים ו-613 מצוות פלוס 7 דרבנן, אולי נותנים לבן אדם צ'אנס שיביא מצווה אחת נקייה. אם יש לו מצווה אחת נקייה, הוא נכנס. אתה שואל אותי, מה אני לחיי העולם הבא? תגיד לי, יש לך מצווה אחת נקייה? אומר, כן, אחת יש לי נקייה. פעם אחת, התבלבל נתתי.
לא היו חברים מסביבי, אף אחד לא סיפרתי את זה, סתם הלכתי, עשיתי מצווה, בלתי לשם לבד. אם עשית ככה, חלקך לעולם הבא. מהרמב״ם הזה משמע שהאדם מקיים מצוות, רוב המצוות שהאדם עושה אלה מצוות נגועות. אתרוג הוא קונה כדי שהחבר'ה יראו, דקה הוא נותן כדי שכולם יצלצלו. כל מצווה שהוא עושה יש בזה סרח מחשבה מאחורה, כל דבר יש בזה משהו. מצווה נקייה, אומר הרמב״ם, ב-80 שנות חיים, אולי מ-613 מצוות, אולי תוציא אחת נקייה. זה כרטיס כניסה. בא אדמור מסלוני ואומר רעיון נפלא, בביאור אחר לגמרי של הדברים. לרב חנינא בן טרדיון הייתה שאלה, הוא בא לרבא שלו רבי יוסי מקיפה ושאל אותו, רבא, אני חושש שמה שאני מקיל קהילות ברבים ואני מלמד אנשים במסירות נפש, אולי זאת לא מצווה נקייה. למה? אני מלמד תלמידים ואני עכשיו מתנגד לרומאים, כולם אומרים לי, כל הכבוד, כל הכבוד, אתה נגד הרומאים, אתה תלמד אותם את הרומאים האלה. ואולי מי יודע, חשש רב חנינא בן טרדיון, אולי בפנים יש בזה סרח משהו שהוא לא נקי. הוא בא ושואל אותו, רבא, מה אני לחיי העולם הבא במצווה הזאת? זאת מצווה נקייה או לא? אמר לו רב יוסי בן קיסמא, יש בדיקה מאוד פשוטה לדעת אם זה נקי או לא. פעם אחת אחרי שיעור כזה עשית מצווה? אומר, כן, נתתי שיעור בתענית אסתר, גמרתי מנחה, באתי להוציא את הכסף, התחלף לי, נתתי שם לצדקה. מתי זה היה? אחרי השיעור. אם המצווה שעשית אחרי השיעור זאת מצווה נקייה, מצווה גוררת מצווה, זאת אומרת שהמצווה שלימדת את התלמידים גם היא מצווה נקייה, לכן נתת צדקה נקייה, כי מצווה גוררת מצווה. באותו דוגמה, באותו מהות, אם עשית מצווה נקייה קודם, תעשה גם מצווה נקייה אחר כך, כי זה הכלל של מצווה גוררת מצווה. אנחנו רוצים בעזרת השם לסיים את הדברים, אבל צריכים לקחת משהו מחודש אלול. רבי אליעזר הזיקרי כותב בספרו ספר חרדים שכל אדם צריך שתהיה לו מצווה אחת שהיא אצלו בבחינת יהרג ובל יעבור. אדם יש לו 613 מצוות, אבל צריכה להיות מצווה אחת שאצלו יהרג ובל יעבור, על זה הוא לא מוותר בשום פנים ואופן. כל אחד בוחר לעצמו מצווה, וזאת המצווה שהוא עושה כבר. אחד מקבע על עצמו מצווה, הוא מתחיל את התפילה, ממה טוב הוא עד אחרי עלינו. אין דבר כזה שהוא מגיע אחרי מה טוב הוא. אם התפילה מתחילה ב-7, הוא ב-4 ל-7 שם. נגמר ב-8, הוא ב-8 הולך. אם הוא ראה לא הגיע ב-4 ל-7, יש לו אופציה לעשות כל מיני קפיצות ודילוגים. יכול להגיד קורבנות אחרי התפילה, יכול לעשות גם פה לעשות קפיצות, להגיד הקשרי, יש כל מיני, חז"ל מביאים לנו בהלכה, מה יש, מה אפשר לדלג, מה אי אפשר לדלג, מה השלמות, מה לא השלמות, אבל כל אחד יודע, כותב לנו את זה החפץ חיים במשנה ברורה, זה מקלקל את הצינורות. כל אחד שעושה פעולות כאלה, הפעולות האלה, כותב לנו החפץ חיים, זה כמו שאדם מחייג, הוא רוצה לחייג לירושלים, במקום לעשות 02538, הוא קודם רוצה 538 את המספר, בסוף הוא עושה 02. הוא אומר, למה כל הזמן תפוס? לא קולט. הבזק הזה גם כן דפוקים. הוא לא מבין שהוא הדפוק, קודם כל עושים 02. תפילה צריכה להיות כסדר, יש לה סדר של תפילה. זה לא סתם ככה בנו את זה במקרה באקראי. יש בן אדם מקבל עצמו להתפלל כסדרו, יש אחד מתפלל עצמו לא לדבר בבית הכנסת. יש אנשים כאלה. לא מדברים בבית הכנסת. יש אנשים שמקבלים שבת לפני הזמן. יש אנשים שיהרג ובל יעבור אצלהם הלכה יומית. לא משנה אם זה פסח, פורים, ט"ו בשבט, שבועות, סוכות, כיפורים. שני הלכות ביום, יהרג ובל יעבור. כל אחד צריך לקבע לו מצווה. כותב הספר חרדים, אדם שמוחזק במצווה, מוחזק בהכל. אדם שיש לו מצווה אחת, כמו אדם שמחזיק ענף באילן. המחזיק ענף באילן, כותב רבי אליעזר הזיקרי, כמוחזק בכל האילן. למה? כי זה העניין של מצווה גוררת מצווה.
עוד מצווה ועוד מצווה, אתה מוחזק במצווה, זה יגרור אחרי הרבה. לפני שנתיים, כמדומני בפרשת כי תצא, כמדומני, אני לא זוכר, אבל אני זוכר שסיפרתי את זה פה, סיפרתי משל שמופיע בתולדות יעקב יוסף, ואני מביא אותו את המשל, מי ששמע מדי טוב, מי שלא שמע עוד יותר טוב, כי המשל הזה מלמד אותנו מה דרכו של היצר הרע, איך היצר הרע עובד, וכותב לנו הבעל שם טוב, אם אנחנו נלמד איך היצר הרע עובד ומאויבי תחכמני, נלמד את הטכניקה שלו, נבין מה אנחנו צריכים לעשות. חלק מהמנענים עם הראש יודעים למה אני מתכוון, אבל מי שלא יודע, איך אומרים, חבל לא להביא את המשל הזה, באמת משל נפלא. יהודי אחד רצה לקנות דירה, חמותו גרה ברחוב מסוים, קומה ראשונה, הוא רצה לקנות את הדירה שלידה. הוא גר שני רחובות מאוחר יותר, נו, בשבילו ללכת להביא כל פעם דברים לסבתא קשה, הילדים אומרים רחוק, גשם, קיץ, חורף, רצה לקנות את הדירה סמוכה לה. נו, אף אחד לא יעזוב את הדירה בוקר פרטי אחד, תום יעזוב את הדירה. אם אתה רוצה שיעזוב את הדירה, תראה לתת לו פיצוי. ערב אחד הוא דופק על הדלת של השכנים, אומר לשכנים, רבותיי, יש לכם דירה ברוך השם שלושה חדרים, שלושה חדרים היום בבני ברק, 240 אלף דולר לפי שער של 4 שקל. יופי, 80 אלף דולר לחדר, מגיע לכם דירה יפה, מושקעת, 240 אלף דולר, אתם יודעים מה? אני כל כך רוצה את הדירה כדי להיות סמוך לחמותי, אני מוכן לתת לכם 350 אלף דולר. 110 אלף דולר מעל המחירון, תיקחו את הכסף הזה, תעברו רחוב אחד או שתיים קדימה אחורה, לא משנה, אנחנו פשוט מוכנים לשלם כל הון כדי להיות צמוד לסבתא. כי מה שעולה לנו כל הזמן לבוא לא חזור בחודש, זה יותר יקר בסוף מסתכל מ-100 אלף דולר. תעשו טובה, תמכרו לנו את זה. טוב, תן לנו לחשוב. מחלוף יומיים, חוזרים שוב, נו מה החלטתם? לא מתאים לנו. לקנות מקום אחר, רק להעביר את זה. ומס שבח, ומס קנייה, ומס בולים, ועורך דין, וההר וההין, עזוב אותי, זה לבד 50 אלף דולר, רק מה שהממשלה תיקח בשביל העברה, והעצבים, וכזב. תרד, עזוב, לא אקטואלי. חבל אומר, אבל מה שהחלטתם, תבוכו מליומה. לא יכול לעשות לכם שום דבר. חולף חודש, ערב אחד דופק. אותו אדם על הדלת של השכני אומר, תראו, אני מבין אתכם, לא רוצים למכור את הדירה, אני לא אגבור בכוח, אבל יש לי בקשה עליכם. אולי אתם מוכנים למכור לי מסמר אצלכם בדירה? מה? לך פה מנדל, תקנה 2 קילו מסמרים, מה אתה צריך מסמר אצלי בדירה? הוא אומר, לא, אני אגיד לכם למה, אנחנו חוזרים מהקניות מלא סלים, צריכים לסחוב את זה, אם אנחנו נכנסים לבית של הסבתא, הסבתא מתחילה לחפש, מסלים לא נעים, אישה מבוגרת, צד שנילית, לא נעים לנו ככה, היא מחפשת, לא נעים. נו, אז מה אתה רוצה? אנחנו רוצים לקנות אצלכם בדירה מסמר. דיבל, אנחנו רוצים על זה לתלות את הסלים. מתי שנרצה נוכל לתלות את הסלים כדי שהסבתא לא תחטט לנו. כמה זה שווה לך? שואל בעל הדירה. אומר, זה דבר כזה שווה. תודה. דבר כזה שווה... אני מוכן לשלם על מסמר, דבר ראשון בהיסטוריה, זה נכנס לספר השיאים, אני מוכן לשלם על מסמר 30 אלף דולר לפי שער יציג של היום בבוקר. 30 אלף דולר אני משלם על מסמר. הוא אומר, טוב, אני אשאל את אשתי. בערב באה הגברת, אומרת, תשמעי, היה פה הקוקוריקו הזה שרצה לקנות את הדירה, עכשיו הוא רוצה לקנות מסמר. מסמר, לא תאמיני, מסמר הוא רוצה לקנות את זה בדירה. מה רוצה מסמר? אומר, הוא רוצה לשים את הדברים שלו על מסמר. הוא בא לחמותו, אומר לי, כל הזמן מחטטת, את מכירה אותה, כל הזמן חפשת, הוא רואה פה, הוא ישים את הדברים שלו עד שהוא הולך הביתה, כי שלא תחטט לו בסלים. 30 אלף דולר הוא נותן, הוא יש לו דבור עתים, הוא חושב יהיה לנו תריסים חדשים, נעשה מזוג מיני מרכזי, גם נחליף האוטו עכשיו במבצע תשלומים, 30 אלף דולר, ברוך השם. מה את אומרת? אם אתה אומר נמכור, נמכור. למחרת מגיע האיש, אומר, נו,
רוצים למכור? אומר כן. ותשמעו, אומר, אתם מוכרים מסמר, זה לא צחוק, זה בטאבו, זה עובר בטאבו, יש לי מסמר אצלכם בדירה. בסדר, יהיה בטאבו. מה זה טאבו? מה? תסמן את המיקום בטאבו, גוש חלקה, ויהיה בטאבו, לא בעיה. אין בעיה. הולכים לעורך דין, אומרים לו, תשמע, הועיל וצד א' מעוניין לקנות מסמר, והועיל וצד ב' מעוניין למכור מסמר. נדברו הצדדים ביניהם לקנות מסמר בצד צפון שצד גוש חלקה זה וזה. הסכום שימחר $30,000 תמורת המסמר, וכאן מתחיל רשימה של תנאים בין פורת יוסף. לקונה יש רשות להניח על המסמר עד 15 קילו משקל. לקונה רשאי לבוא בכל עת ובכל שעה לשים על המסמר כל עת שיחפות, ויכול בכל עת שרוצה להוריד מהמסמר מה שיחפות. אין רשות לבעל הדירה לחטט בחפציו של הקונה של המסמר, ועליו להשאיר את הדברים ששם הנעל על המסמר למשך כל תקופה שהיא עד עת שיחפות. וככה הוא כותב מגילה שלמה, והוא כותב למטה בסוף, מי שיפרה אחד לצדדים, שיפר את התנאים, ישלם $100,000 קנס, וישאיר כאן ערבות בנק, ערבות אישית על הסכום הזה תמורת צ'ק, הסכום של $100,000 במקרה והוא יפר את אחד התנאים. ברוך השם, בססון וברצון כולם חותמים, הוא מוציא צ'ק, רושם עליו 106,000 שקל, לא יודע כמה היום הדולר, 108, 36 ברוך השם, 108,000 שקל לפקודת בעל הדירה, ושימה טוב, או מה זה טוב, קנה מסמר. יופי, יש טקס קביעת מסמר. למחרת הולכים, קונים דיבל ארוך, תוקעים בקיר עם הקדחה, שנכנס שם עם פרפר, שיפתח בתוכו, שאפשר לתלות עליו 15 קילו בלי בעיות, תוקעים בקיר, ברוך השם, הוא מנסה להתעלות על זה, ברוך השם, נתלה, בסדר, אומר, הכל כשר וישר, תודה רבה, אומר, מתי שנבוא לבקר, אני אצטרך את השקית, אני אצטרך לשים, נבוא אליך, אל תדאג. לא נטריד אותך הרבה, מבטיח לו. חולף שבוע, שבועיים, הוא קיבל 108,000 שקל, ברוך השם, כל התריסים בבית החליף, ברוך השם, תריסים חדשים, ויטרינה, מזגן מיני מרכזי ומרכזי רבה, גם ונטה ברוך השם, החליף אפילו האוטו, עוד נשאר לו רזרבה בשביל לנסוע לאיזה צימר, ברוך השם, יש לו כסף, נהנה ברוך השם, הכל טוב. כך חלפו להם חודשים נחמדים, סיוון תמוז, חודש אלול, מגיע 4:15 בבוקר, תן אדם, ביקות בדלת, מי זה אומר? אומר זה אני, בעל המסמר. 4:15 אומר, נפלת לו, אומר אני בדרך לסליחות, הבאתי פה את החבילה בשביל חמותי, אני שם פה, אני אחזור אחר כך. מגביש מהר את החלטל של הלילה, בא לדלת, פותח לו בקוקר, מסתכל בטוח שזה לא מישהו מהחיזבאללה, מסתכל, אומר בטוח, הנה זה אני רואה, בא לשם, נכנס הביתה, שם יפה המסמר, שם שקית, הולך. הילדים מתעוררים בבוקר, אומרים, אבא, מה היה פה בלילה? מי זה? פקחים מהעירייה היו? הוצאה לפועל? מי זה הבומבות האלה באמצע להם? לא, המשוגע מהמסמר, הוא אמר לכם מוברג אמיתי, מי שמוכן לשלם על מסמר $30,000, אל תתפלו שהוא בא ב4:15, מה יש לו לעשות? צריך לחסות את החובות. תולע על המסמר את הניילון, בודק את הניילון, בבוקר הוא לוחץ, הוא רואה, הוא נוגע שם עקבים, הוא מבין שזה נעל. יופי, מה לעשות? חולף יום, יומיים, שלושה, ארבעה, עומדת לשם השקית עם הנעל, אמר, הוא בא לקחת, זה בא לקחת, בית חלוץ הנעל, עשה לו פה נעל, תקוע פה. חולפים שלושה שבועות, לילה אחד, 4:15, בבבם, בדיקות בדלת, מה קרה? מי זה אומר? באתי לקחת את הנעל, תוריד לי בבקשה את השקית. מלביש עוד פעם החלוק, פותח הדלת, לוקח השקית של הנעל, מביא שקית אחרת, הפעם במפורט יוסף, צריכים להתאמץ כדי לתלות אותה. תולה את זה על הקיר, הולך אומר, אני אבוא בערב בלי נדר. טוב. עוזבים את הבית, הילדים שואלים מה קרה, אומרים עוד פעם, היה פה, זה תלה, לקח הנעל, הביא משהו אחר, יבוא בערב, תחבור עוד שבועיים. הילדים הולכים לבית ספר, הבנות הולכות לבית יעקב, האמא הולכת לעבודה, האבא הולך לעבודה. חוזרים 16:00 כולם, בבית יש איזה ריח. משהו מריח שם, לא יודעים מאיפה זה בא,
איזה ריח, לא יודעים מה זה הריח, אז הם מחפשים כולם, כל המשפחה הולכת לחפש איפה נתפסה יונה. כולם הולכים לחפש איפה. גרים קומה ראשונה אולי, נכנסה במזגן, נשרפה, זה ריח. חפשים, לא מוצאים את מקור הריח. הולכים לישון, למחרת בבוקר קמים, ברוך השם, מטס אווירי של איזה 60-70 זבובים. הוא חולף מעל הראשים של האנשים, פתאום מחפשים, מה קרה פה? פתאום זבובים, עיריית בני ברק מרססת במועד בדרך כלל, מה קרה פתאום? חודש של אלול זבובים, כתוב שיצר הרע דומה לזבוב, אבל מה פתאום הגיע עכשיו? זבובים! כל אחד תופס פסטוקס, מרססים, הולכים לבית ספר, חוזרים בחזרה 4-5 כל המשפחה, אבל מה שהיה בבוקר זה רק היה הקדמה. יש בעתיים כבר 200,000 יתושים קטנים. חפשים להם הקיצור, סירחון. הבינו כולם שהכל מהחבילה הזאת. ניגשים לחבילה, מתחילים למשש אותה. הכל מלא שם במים, איזה צחנה איומה. הוא ממשש ממשש את החבילה, הוא מתחיל להרגיש רגליים של תרנגולות. הבחור פשוט עשה כפרות, וזה כפרתי, זה תמורתי. תלה לו איזה שמה שהוא יהיה הכפרה שלו. שם לו איזה שמה, איזה ריח היום ונורא. אבל אומר, בוא נזרוק את זה, אומר אבא, תשתגע, תזרוק את זה, שגלי שאיפה חוזה, נתתי לו ערבות על 100,000 דולר. מי זורק? אף אחד לא זורק, תשאירו פה, תחסו את זה בעוד ניילון. קיצור, כל המשפחה אחרי יומיים כבר לא נושמת. איך שהם נכנסים הביתה, עם המיני מרכזי, כולם יוצאים למרפסת, סוגרים הדלתות, מחפשים אוויר. את המסכות של סדאם חוסיין כבר החזירו כולם, אין ממה לנשום, כולם מחפשים אוויר. יוסי קצת החוצה לשאוף אוויר. נו, בדיוק מגיע אותו בן אדם לבקר את חמותו, רואה את כל המשפחה במרפסת. חבר'ה אומר, מה קרה? על האש בעשרת ימי תשובה? מה אתם עושים כולם במרפסת? מה קרה לכם? תעשה טובה, קח לנו את הנבלות מהבית, אנחנו לא מסוגלים לישון, מה קרה לך? תעשה טובה, תוציא את זה מפה. אומר, אם קשה לכם, אני אוציא את זה מפה, אבל מחר אני אביא לכם חדש. אני, אם אתם צריכים תרי, אני אביא לכם מחר תרי. בוא בוא, הוא אומר, אני רוצה לדבר איתך, אפשר לדבר איתך כמה דקות. הוא אומר, כן, בבקשה. ותעשה טובה, קח את 108,000 שקל שלך חזרה. תיקח את המסמר ותירד לי מהראש. תעשה טובה, קח את זה בחזרה, לא רוצה מסמרים. הוא אומר, לא. חוזה חוזה, אני המסמר שייך לי. יש רק אופציה אחת. אם אתה מוכן למכור את הדירה. אם אתה מוכן למכור את הדירה, אין שום בעיה. אתה יכול לקחת, לצאת, זה אני מוכן לקנות את הדירה. אתה יודע מה אומר, אני כבר מוכן לקנות את הדירה גם. קח, מוכר את הדירה. תן לי 350,000 דולר ואני הולך הביתה. מה קרה לך? אחרי שהשקעתי 30,000 דולר במסמר, אני אתן לך עכשיו 350? הוא אומר, עכשיו תקבל רק 200,000. הוא אומר, פחות מהמחירון? הוא אומר, בטח, כי שילמתי לך כבר 30 על החשבון. נתת כבר על החשבון 30. אז עוד 200, חיצינו בדיוק את המחיר. הוא אומר, אבל אתה אמרת לי שאתה משלם 350. הוא אומר, זה נכון, לפני המסמר. אחרי המסמר הוא אומר, שום דבר, הכל כמו שהיה. סיפור שכתוב בתולדות יעקב יוסף, לא בדיוק בצבע הזה, קצת הוספתי, וכל המויסיף מויסיפים לא מן השמיים. בכל אופן, כך כתוב שמה. מה אמר הבעל שם טוב? מה רצה הבעל שם טוב להוציא מהסיפור הזה? אמר הבעל שם טוב, זה דרכו של היצר הרע. היצר הרע כדרכו תוקע מסמר בבן אדם. אחרי שהוא נועץ מסמר בבן אדם, הוא עושה ממנו מה שהוא רוצה. התכונה הזאת אומר לך, לך תעשה צחוק. מההחלטה שאדם הולך לעשות צחוק, מגיע מזה מנשה שהולך ומוסר את בנו למולך וכוזר הזכרות שבתורה והורג את הסבא שלו, הכל ממה? ממחרף ומגדף, מאדם שעושה צחוק מדברי פסוקים. ממה הכל מתחיל? ממבייש את שלמה. אומר לנו חז"ל, עבירה גוררת עבירה, אבל אם תתפוס מצווה אחת, שהמצווה הזאת תהיה אצלך מסמר בלימות, המצווה הזאת תגרום מצווה. וכאשר נהיה כמו הנמלה, לך אל הנמלה עצל, נרבה במצוות, נאסוף 300 קור של מצוות עד ראש השנה, נזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים.